יאללה, בוא נצלם את משה. חבר'ה, משה, הקשוח. מי קשוח? אתה קשוח, תחייך יותר, תחייך. תחייך. צורי. כמעט עלה לך לרגל. מנש, מה יש לך להגיד למצלמה, מנש? כל טוב. מזל שהמצלמה לא יכולה לצלם הפוך. למה היא יכולה? וואו. תוריד את המשקפיים ואז תראה. הולכים לתצפית לראות את הנוף המדברי. שימו לב. 3 השועלים. או! דרדרת. תומר, אל תעיף את עמית כי אני מתעד הכל. וואו, איזה נוף, איזה ערים, קבלו! עמית, מה יש לך להגיד למצלמה? עמית, מה יש לך להגיד? אין לך הרבה מה להגיד! תגיד משהו! את הערבה, 2 המדענים, אתם יכולים לראות 2 מדענים, הפילוסוף והמדען. וואו! פה אתם יכולים לראות את מנש משתין. זרימה של מים. תקשיב מההתחלה עד הסוף לעד. פה אתם יכולים לראות את עמית בקרוב. צילום של עמית. תקריב. תומר, תגיד עוד פעם משהו למצלמה. שוקי. דדי! מה?